כולנו לומדים בבית הספר שלל מקצועות מכל התחומים, אבל אף מוסד אקדמי לא מכין אותנו ליום שבו נהפוך להורים. מרכז חדש בדרום תל אביב מנסה לסייע לזוגות הצעירים שעונים מעטה לכינוי אימא ואבא, יראי מרגליק שבה ומדווחת. שום דבר לא באמת מכין אותנו ליום שבו נולד הילד הראשון. תחושה של שוק, תחושה של הלם, בעיקר עייפים ולא מבינים... מה בדיוק נפל עלינו? שי ומיקה ראובני מתל אביב, הורים טריים למיתר בין השבועיים, נאלצו כמו כל ההורים בישראל להתמודד עם טיפול בתינוקם יומיים בלבד אחרי שיצא לאוויר העולם. ביפן, למשל, משאירים את היולדת בערך שבוע, one week, שבוע, בבית חולים, ופשוט מלמדים אותה הכל. מראים לה איך להכיל את התינוק, איך להלביש את התינוק, איך לרחוץ אותו באמבטיה, איך למדוד לו חום, איך הכל. עודף המידע שזמין היום ברשת לא מפצה על חוסר הניסיון של ההורים והבלבול גדול. המדידת חום בטוסיק, החום שמופיע זה באמת החום או שצריך להוריד חצי מעלה? בעצם, לא, זאת המדידה הכי אמינה כי זה הכי קרוב למרכז הגוף. במרכז לבריאות הילד נטקה בתל אביב נחלצו לעזרה. יש לנו ילודה גדולה מאוד כאן בדרום תל אביב. בערך 80-90 תינוקות נולדים בכל 3 חודשים ויש המון שאלות. ההורים מוזמנים למפגש עם אנשי מקצוע שמקדישים חצי שעה נטו להדרכה, במהלכה ההורים יקבלו תשובה לכל שאלה. יש לנו זמן גם לבדוק את התינוק וגם לשאול המון שאלות, שכך לרופא ילדים העמוס שרואים אותו בבדיקה במרפאה, הוא לא יכול להתפנות לזה. איך הוא ישן בלילה? הוא ישן על הבטן, על הגב, על הצד. על הגב. שירותי תמיכה וליווי להורים צעירים עדיין חסרים במערכת הציבורית. אמנם ניתן למצוא שפע מהם בשוק הפרטי, גם המחיר בהתאם. יש לנו כאן קליניקת הנקה, שהיא קליניקת הנקה קהילתית, שאימהות מיד יכולות להגיע מחדר הלידה אלינו להדרכה. הסדנאות נעות בין 200 ל-400 שקלים, תלוי באורך של הסדנה. כל הפתרונות של סיוע מקצועי אחרי לידה זה לא משהו שאנחנו כל כך יכולים לרשות לעצמנו. כרגע אנחנו מנסים להסתדר בעצמנו. אז תושבי דרום תל אביב מקבלים עזרה מסוימת בהתמודדות עם בניית התא המשפחתי. ומה עם שאר ההורים הצעירים? הם יאלצו לחכות עד שהמערכת הציבורית תיתן מענה.